בפנים? אמרת שיהיה חד המלל. כבר כתבתי בכותרת, כן, אנחנו כבר בלייב. אבל בואו ניתן רגע לצופים להגיע, ותאם נגיד להם ש... שמה נשמע, מה נשמע, מה קורה חברים? אז אנחנו כאן בשער האריות. נכון. כמו שאתם רואים, יש כאן אריות למעלה. אגב, האריות האלה מתקופת הממלוקים, ומי שהניח אותם פה זה באמת סולימן המפואר, שהוא בעצם זה שהקים פה את חומות העיר האלה, המודרניות. סולימן המפואר הוא גם זה שנתן ליהודים להתפלל בכותל. לפני כן היהודים התפללו רק בהר הזיתים. ועבדול חמיד השני, כשהוא היה ראש האימפריה העות'מאנית, הוא זה שאמר להרצל שהוא לא מוכן לתת ליהודים לשוב לציון. לכן התנועה האסלאמית מאוד אוהבת את עבדול חמיד השני, ולכן ארדואן מאוד אוהב את עבדול חמיד השני. כל מי שהוא יעני אנטי-אימפריאליסט וכאלה, חולים על עבדול חמיד השני. יעני אנטי הרצל. עכשיו אנחנו ניכנס משער האריות מפה. יאללה. נדבר על EAPPI. וכל הסיפור הזה. יהודה, אתה יכול בינתיים לדברר. הגזמת, אבל מה שאתם יכולים לראות שם למעלה זה בעצם הר הזיתים. אנחנו נכנסים מהכניסה של שער האריות. מכאן פרצו הצנחנים. כן, אבל הם גם נכנסים שער האריות. מפה תכונה מפורסמת, גנדי... נכון. פה זה הכניסה להר הבית, הכניסה המרכזית של המוסלמים ששם הם נכנסים. ובעצם אנחנו נמצאים פה בלייב מיוחד, ולכן הקפצתי את מתן מלעזוב את הספר שלו, שער האריות. ומתן עזב את הכל, עזב את כל הספר שהוא כותב. נתתי פה פרומו, גיליתי משהו, מתן. מה? שאתה כותב ספר. נכון, כולם יודעים, אני די מספר על זה. באנו לפה כדי לעשות פה את הלייב המיוחד, עדכון מיוחד, שפעילי EAPPI, אנחנו עוד מעט נפרט עליהם בהרחבה, חזרו לארץ אחרי שנתיים וחצי שהם לא היו במדינת ישראל, בין אם זה בגלל הקורונה ובין אם זה כי הצלחנו לשבור להם את הלגיטימציה להתרחק מפה. אנחנו רגע נדבר על זה, זה סנטן. כן. תתפוס פה אפילו איפה שהמדרגות, זה סנטן, עוד רגע נדבר על זה. אז הנה אנחנו פה ממש בהתחלה של הוויה דלרוזה. נוכל לעמוד פה על המדרגות. כן. בואו נעמוד שם ואז נוכל לראות את הכל מלמעלה. שכאן בעצם זה המעוז של EAPPI ושל הכנסייה הצרפתית, גם השגרירות הצרפתית חונה פה הרבה, נותנת להם אכסניה. פה מקרון בעצם הגיע לביקור, ואז הוא רב פה עם השוטר הישראלי שלא עשה לו כלום. מקרון עשה פה פרובוקציה כדי להיכנס לתקשורת. נכון. מתן, מה אנחנו עושים פה? טוב, אז כן, אז קודם כל טיפה היסטוריה, באמת זה המנזר סנט אן. המנזר הזה היה שייך לאימפריה הטורקית עד מלחמת קרים. במלחמת קרים, בגלל שהאימפריה הצרפתית, אז הם היו יעני אימפריה, גם אז הם היו נבלים ומפסידנים ולוזרים, אבל בגדול העות'מאנים ביחד עם הצרפתים לחמו במלחמת קרים, ומאז, ואז האימפריה העות'מאנית נתנה מתנה את הכנסייה הזאת שנשלטה על ידי הרוסים, נתנו לצרפתים. מאז ועד היום האזור הזה הוא אזור של ממשלת צרפת, לכן מה שיהודה סיפר על מקרון, מקרון בא לפה ויצר למעשה הצגה, זה היה ב-2020, הוא יצא סוג כזה של הצגה, יעני הוא נכנס והתחיל לצעוק על אנשי השבק שליוו אותו, אבל בתכלס מה שהוא רצה לעשות, כמו שכלב משתין על עץ, כן, להראות טריטוריה, יעני אף אחד לא יכול להיכנס לטריטוריה שלי, כי זה טריטוריה של מלך צרפת, כאילו של הצרפתים. פה אגב תמיד נשאלה השאלה, למה הוא רצה לעשות את הפרובוקציה דווקא פה? הרי מה מעניין פה? יש פה כמרים ונזירים, זה לא מעניין. מה שכן, הרבה בקרב הארגונים הציוניים התחילו להגיד שכנראה שהוא ניסה לעשות פה את הפרובוקציה בגלל מה שיש בפנים, שזה גם משרדים של EAPPI. EAPPI זה פרויקט למעשה ששייך למועצת הכנסיות הבינלאומית, מעל 350 כנסיות בעולם, יותר מ-590 מיליון, אוקיי? יותר מ-590 מיליון מאמינים נוצרים מסתכלים על מועצת הכנסיות העולמית, כאשר EAPPI, שזה פרויקט דגל שלהם, המשימה שלהם, זה להסתובב עם פלאפונים ולהסתובב עם מצלמות ולצלם את חיילי צה"ל. עכשיו הם עושים את זה, יש פה מהלך כפול ומכופל. אנחנו כארגונים ציוניים, המטרה שלנו זה אולי לחשוף את הפעילים האנטי-ישראלים, תומכי ה-BDS האלה של מועצת הכנסיות הבינלאומית, אבל יש פה מהלך נוסף. הם מביאים לפה בממוצע כל שנה, כל 3-4 חודשים 30 מלווים, שנכנסים אגב על ויזה תייר. זה כן? בשתיים, כן. ואז הם מסתובבים פה עם אפודים, כן, אולי נראה אותם עוד מעט. ולמעשה כל 3 חודשים מחליפים אותם. בקצב הזה,
הם יצרו לפי האתר שלהם בכל אופן, עד עכשיו 1,800 נוצרים אדוקים שהסתובבו פה, יעני נגד חיילי צה"ל, שברמה התיאולוגית הם חושבים שהם הם מדינת היהודים, זה משהו שלא יארג ובל יעבור, זה לא צריך להיות. שולחים לעולם שגרירים שהטרפה שלהם זה להיות נוצרים טובים יותר, אז יש שם מתנגדים לישראל. והם החזירו את הפעילות שלהם לפה, EAPPI הם פה. אגב, אם אתם זוכרים, מי שהעיף אותם מחברון בפעם האחרונה, זה יהודה הגבר שכרגע מחזיק את הטלפון, עם הצוות שלו, כי הם יעני מתביישים שיראו את הפנים שלהם. הם גם התלוננו על יהודה וחבריו באתרים שלהם, ואנחנו נמשיך כמובן לעשות את זה, אבל זה הבסיס שלהם. אוקיי, אז רק נחזור, מקרון עשה פה את ההצגה שלו, כי בתוך המועצת הכנסיות הבינלאומית יש את המשרד של EAPPI, 30 מלווים בשנה מכנסיות מכל העולם. מועצת הכנסיות הבינלאומית, אגב גם בתוך האתר שלהם, הם תומכים בכנסיות שברמה התיאולוגית מבחינתם היהודים של היום, הישראלים של היום, זה כמו הרומאים של פעם, ו-Jesus was the Palestine, כן, ישו היה פלסטיני. זה התפיסת עולם שלהם, זה מה שהם מקדמים, הם שולחים נוצרים אובססיביים לעולם לתמוך ב-BDS ומפרסמים את התמונות של החיילים שלנו, אנחנו ננקנק אותם ככל שהם ימשיכו את הפעילות שלהם, עכשיו לא ראינו אותם, והם נמצא אותם, גם נדבר איתם, נחשוף אותם. נראה לי חפרתי מספיק, אתה רוצה להחזיק לך את הטלפון להיות? אתה רוצה להסביר טיפה דברים שלך? כן, כן, דווקא... זו, אז למה אנחנו מגיעים לכאן בעצם ועזבנו את הכל, כל מה שאנחנו עושים במשרד והגענו לפה, למקום הזה? בסופו של דבר, כמו שמתן אמר, EAPPI זה ארגון מתוכנית הכנסיות העולמית, ארגון שמתנהג באנטישמיות נגד מדינת ישראל. לאחרונה אנחנו עדים לעליית מדרגה בכל מה שקשור לאנרכיסטים בתוך מדינת ישראל, בין אם זה פעילים ישראלים ובין אם זה פעילים זרים. וזה שפעילי EAPPI הם חזרו למדינת ישראל, חזרו לארץ ישראל, ועכשיו הם מסתובבים בחברון, ולא רק בחברון, בשער יפו, אנחנו קיבלנו תיעוד לפני יומיים שנמצאים שם והם מחפשים, עומדים שם, ואני אסביר לכם גם בדיוק מה הפרובוקציה. בסופו של דבר, מג"בניק שהוא מזהה בחור נער בן 16 שהוא מחזיק איזה משהו שנראה לו חשוד, שזה יכול להיות סכין או אקדח, והוא קורא לו לבידוק ביטחוני, כי הוא חושב שהדבר הזה מסוכן גם לסביבה וגם לא, והוא מגיע והוא מציע את הבידוק. פעילי EAPPI הם פשוט לוקחים את הטלפון, מצלמים את הלוחם, מצלמים את כל מה שהוא עושה, וככה בעצם הם הטרדה לפעילות הביטחונית המבצעית שמתרחש פה ביום יום, וזה משהו של להציל חיים. אנחנו עדים לכך שרק לפני כמה שבועות היה פה פיגועים קשים, כן, אליהו קיי נרצח פה, והיה פה נער, בחור חרדי שנרצח, שנפצע בינוני ביום שבת. זאת אומרת, המקום הזה הוא גם ככה חם, הוא גם ככה יש פה הרבה מועד הצסה, ועכשיו מגיעים לפה גם פעילים זרים, במסווה שכביכול פעילי זכויות אדם, שמפרים את החוק, כן? משטרת ישראל צריכה לקחת אותם מהרגע שהם תופסים אותם ישירות לשדה התעופה ולגרש אותם, כי מה שהם עושים זה גם לא חוקי, כן? זה לא רק שזה אנטישמי, זה לא חוקי, הם עוברים על חוקי ההגירה באוכלוסין של מדינת ישראל. ואנחנו רואים את זה גם בחברון, אנחנו רואים את זה גם בירושלים, וזה כמובן משולב יחד עם פעילות של ישראלים כמו גיא הירשפלד והחברים שלו, שמסתובבים על קשרים בתוך מדינת ישראל ואומרים די לטרור היהודי, כאילו יש טרור יהודי ואין טרור פלסטיני. והדבר הזה הוא עליית מדרגה, ולכן אנחנו חוזרים כאן לתודעה, ואנחנו באים ואנחנו אומרים לצופים, כן? מתן מוביל את כל המאבק הזה, והצוות, ואם תרצו, יצא לרחובות ויצא לשטח ויעמוד שם מול המצלמות שלהם ונחשוף אותם ונגרש אותם, בדיוק כמו שגירשנו את טיף ואת EAPPI ואת כל ה-ISM, את כל הפעילים הזרים האחרים ששרצו בחברון. כן, נכון, חד משמעי. אז גם באמת עוד כמה דברים להוסיף, אולי אחרי זה אם תרצו, אז נעשה איתכם ככה סיור, נראה לכם פה גם את האזור טיפה. אבל באמת אחד הסיפורים הכי משמעותיים של EAPPI, תחשבו על זה, שהם בסוף, הם גם הרי פוגעים מאוד בנוצרים. כמו שאתם יודעים, או מעריכים, הרי בבית לחם וברמלה יש המון כנסיות, הנוצרים שם נרדפים. לא פעם היו אירועי ירי על כנסיות, כי יש שם כל מיני ג'יהאד איסלאמי וכל מיני מטורפים. אבל לזה פחות מעניין את EAPPI או כל המועצת הכנסיות הבינלאומית. להם יושבים על האובססיה הקדומה להטיל דופי ביהודים וללכלך על היהודים. אז לא מעניין אותם שהרשות הפלסטינית פוגעים בנוצרים. מה שמעניין אותם זה רק היהודים. אם ירו על כנסייה אבל זה לא יהודים, זה לא אכפת להם. נכון. ולכן אנחנו באמת פה ואנחנו נחשוף אותם. הנה, כמו שהם חזרו, אז גם אנחנו עכשיו פה מול המנזר שלהם, שידעו שאנחנו פה. ואנחנו גם נהיה פה ואנחנו נחשוף אותם. והם יודעים את זה אגב. כן, הם יודעים טוב מאוד. אני מקווה מאוד שהם יודעים, הם עוד לא ידעו. אני בטוח שהם רואים אותנו. רגע,
אני בטוח שהם מסתכלים עליהם איזה חלון או שתיים. כן, שיהיו מודעים לכך, ואנחנו נהיה פה, ואנחנו נגרש אותם עוד הפעם, מחברון ומבקעת הירדן, איפה שהם יבואו לנקנק את חיילי צהל, אנחנו נבוא לנקנק אותם. זה לא צחוק הדבר הזה. הם חבורה של צבועים, שאף אחד אפילו לא לרגע יסתכל עליהם, וכל יהודי שעוזר להם צריך להתבייש. זה חבורה של אנטישמים. הרשות הפלסטינית רודפת אחרי הנוצרים. איפה כל הנוצרים מבית לחם? למה הם ברחו? ממי הם ברחו? מיהודה שרבני? לא, הם ברחו בגלל כל הרשות הפלסטינית שרודה בהם. נכון, היה שם כמה אחוזים מטורפים, עשרות אחוזים, עכשיו הם פחות מכמה, 5%. כן, הייתה עיר נוצרית, הרי בית לחם זה המעוז הנצרות של העולם, ובכל זאת כולם ברחו משם. למה ככה? אתה רוצה שניקח אותם? יאללה, בוא נעלה לכיוון למעלה, כן. אחרי זה מקסימום, טוב, אני אלווה אותך חזרה. לא, אני חניתי למעלה. איפה? לא אמרת שחנית בכלל? שער שכם, לא. טוב, זה נלווה את יהודה לאוטו. יאללה, טוב חברים, כן, אנחנו, רק אגיד, אני ארגיל להיות צופים איפה אנחנו נמצאים, שער העריות, ממשיכים פה למעלה לכיוון שער הגיא, ירושלים, עיר הקודש, מתן, אולי תגיד להם משהו על המצודה, אני אוהב את האמרה שלך על זה. יאללה, בוא, תמיד אפשר לדבר על זה, תמיד כיף, אגב, אחר, אנחנו, כן, פה בירושלים, זה גם אזור שמאוד חשוב שיהיו בו, כמה שאתם יודעים, בדיוק יהודה ואני דיברנו על משהו מעניין, אתם יודעים, אחד מהיומנים של ז'בוטינסקי, הוא מספר על כך שאחרי אחד מהפוגרומים החזקים שהיו באוקראינה, אז הוא נסע עם חברים בשביל לראות מה קורה, מי פגע ביהודים, עכשיו הם הלכו כמו שאנחנו עכשיו, כן, אחרי אנשים רגילים, והוא מספר שהוא תפס מעצמו יעני יהודים שמדברים בלשון מוסקבאית וכאלה, ואז הוא אומר, וואלה, קברנו ליד איזה חרדי, והערכנו אותו, שהוא בעצם האיש עם האומץ היהודי הדתי. ובעצם זה גם מה שקורה עכשיו, יהודה ואני פה בבגדים רגילים, ועוד מעט נראה בסיור, בואו נמשיך. ואתם תראו בסיור המון יהודים, חלק עדיין עם תפילין על המצח, וחרדים, ואתה פתאום אומר, השאלה מי באמת נמצא בחזרה. חזית המאבק, תשמעו בסוף, גם ירושלים היא חזית, הרי יש פה המון יהודים שנפלו על קידוש הארץ וקידוש השם. נכון. ולהסתובב ככה, בגדים כמו שלנו זה כלום, אנחנו תמיד מזלזלים בחרדים, מה, הם לא עשו צבא. וגם אני חושב שחרדים יש להם מקום בצבא, אבל גם לחיות פה ולשמור על הבית מבפנים, זה דבר מאוד חשוב. יהודי שגר בירושלים, בטח בעיר העתיקה, עושה מצווה גדולה, וגם את זה צריך להעריך. נכון, בסופו של דבר גם אתה יודע, אתה רואה את זה בסטטיסטיקה, כשמחבל מגיע לבצע פיגוע, הוא מחפש את החזות היהודית קודם כל. נכון. הוא הולך לחרדי. זה משהו שהוא עובדתי. טוב, אנחנו עולים פה לכיוון שער הגיא, באמת מקום יפה. קורא לכם לבקר פה לא רק בשלושת הרגלים, אלא כל השבוע. תראה לתחובות. נכון, כן, כן. ותבואו כמובן לעלות להר הבית, זה גם משהו שהוא חשוב מאוד. חיזוק הריבונות בעיר. חיזוק הריבונות במדינה, בכלל. מה, אתה מראה אותי? תראה את החוץ. קחו אותנו כאן, אנחנו נקרא אתכם ככה סיור בירושלים. הנה, גם פה מאוד זאת אומרת, ממש עוד ככה ירושלים הנוצרית, כנסיות בסך הכל. תזכרו, ירושלים הייתה כבושה בסוף על ידי הרבה מאוד גויים ועמים. רק מה שמעניין, ותמיד צריך לזכור שבסוף ירושלים פתוחה ובטוחה לכל הדתות, הכי הרבה תחת הריבונות היהודית, זאת עובדה שהיא מאוד אובייקטיבית, כן? ממש אפשר להוכיח אותה. נכון. וזה משהו שצריך מאוד מאוד לשמור. כשדיברנו על EAPPI, בסוף תזכרו עם כמה דברים העם היהודי מתמודד. כשמדברים על אובססיה כלפי העם היהודי, מדברים על זה ש... אז היום האובססיה הזאת היא על מדינת היהודים. זה הרי לא משהו חדש. מה זה פה? איזה כנסייה? עשות לי? זה גם כנסייה, אבל... מה זה? טוב, תראה, מה שלי עולה, כן? כן, כן. במקום כזה שהוא לכאורה גם פסטורלי, הוא שקט עכשיו לפחות. אין מה לאנרכיסטים לחפש פה ולנסות לחמם את השטח, כן? אין להם מה לחמם פה את השטח, לסוף מהם מפודים כאילו עם מצילי העולם. כן, אני ממש מקווה
שככה נוכל להתקל בהם בדרך. אני גם מקווה. הנה, תורא, זה הוויה דולורוזה, מי שמכיר את ההיסטוריה ככה, זה הוויה דולורוזה, זה בעצם... דרך האיסורים. נכון, דרך האיסורים, ופה בעצם ישו הובל על ידי הרומאים לגולגטה, לאיפה שהוא הוצא להורג, צלב. זה בוצע על ידי הרומאים, והקונספציה שזה היהודים עשו את זה, זה השקר הגדול. נכון, וואי, משהו מאוד מעניין. כשדיברנו על מועצת הכנסיות העולמית, ברמה התיאולוגית, אלא אם כן כבר אמרתי את זה, ברמה התיאולוגית הם מאמינים בתפיסה שנקראת תיאוריית ההחלפה. אוקיי. תיאוריית ההחלפה אומרת שבעצם השם יתברך, הוא עזב את היהודים, הוא החליף אותם, החליף את עם ישראל בנוצרים. זה בעצם התפיסת ההחלפה. אגב, לא כל הנוצרים חושבים ככה, זה גם חשוב לומר. ומתוך תיאוריית ההחלפה, זה פלסטינים, כאילו הנוצרים הפלסטינים, אז הם פיתחו אותו... הם העם הנבחר, כביכול. כן, כן, כאילו הם בעצם היהודים של פעם, שדווקא בעם כן צריך להיות. הם משקיעים המון, אגב, משאבים, גם לשכנע את הנוצרים האבנגליים, התומכי ישראל. נכון. ממש, ממש משקיעים המון משאבים כדי לשכנע אותם לא לתמוך בישראל. זה גם תופעה בפני עצמה. מעניין שה-EAPPI אני לא פה עכשיו, חבל. אנחנו ראינו אותם היום מסתובבים גם בחברון. נכון, מסתובבים בחברון, וחבר'ה צילמו אותם, חבר'ה שלנו, והעלינו את זה גם לרשת. כן. אני מקווה שנראה, אבל לדעתי לא נראה, בגלל שגם מתחיל עכשיו קצת גשם. כן, אולי. אז לא נראה. טוב, חברים, אנחנו נסיים פה את הלייב ממש בעוד דקה. תבואו, תגיעו לירושלים, עיר מאוד יפה. כן. לא במצומת, אולי רק נעשה להסתכל? לא, לא בצומת. איפה אף אחד? ותראה להם לפחות את ה... נכון, בית אריאל שרון. מה שאתם רואים פה זה בית שבעצם אריאל שרון קנה בשנות ה-2000, נכון? אני לא זוכר. נדמה לי שבשנות ה-2000 רצה לחזק בעצם את העיר, אז הוא קנה פה בית, והוא היה מגיע לפה. כיום המקום הזה הוא נהפך, יש שם גם משפחות שגרות שם, אבל גם אפשר לעשות שם כנסים ואירועים. היינו שם כמה פעמים, עשינו שם כמה הרצאות פעם אחת. מקום מאוד מאוד יפה. חשוב מאוד לחזק פה את הריבונות. תראו, בסופו של דבר, יש פה מלחמה תחת לקרקע, כן? בעיר, אם זה בקניית קרקעות, אם זה בהצבת פה משפחות של יהודים. והדבר הזה הוא לא סתם, יש פה רציונל מאוד מאוד חכם. שתי סיבות, אחד צריך לחזק פה את היישוב היהודי, כמו שמחזקים במקומות אחרים, ושתיים, ביום שירצו לחלק את ירושלים, שאנחנו רואים שזה לא כל כך מופרך הדיבורים האלה, יהיה רצף טריטוריאלי של...